פתח תקווה זה יפה מאוד. אני חושב שראש העיר הוא עושה עבודה טובה, שהוא נותן לכל אחד, כל אחד בעיר מרגיש בבית, נותן לתת לכל אחד את המקום שלו, וזה מצוין. ואיך אתה מרגיש ברחוב שאתה גר בו? הרחוב שאני גר בו מאוד יפה, ברוך השם, מאוד מפופח, יפה, אנשים טובים. היית רוצה לעזוב פתח תקווה? או שאתה נשאר פה לכל החיים? אם אני אעזוב את פתח תקווה, זה לירושלים. ירושלים? ירושלים אין מה לעשות, זה ירושלים, אבל פתח תקווה זה מקום טוב. אוקיי, תודה לך. סליחה. בואו. האזור שאנחנו גרים בו אזור נחמד, טעון שיפור, גם חזוקית, גם בכלל שיהיה תעסוקה לילדים, לבני נוער, לא נראה לי שיש פה הרבה מה לעשות, אבל זהו, היום אנחנו גם ככה עוזבים במקרה את העיר, עוברים לגור במושב אחר, במקום אחר. ומה אתה אומר על האזור שאתה גר בו? נחמד, לא יותר מזה, יש מקומות הרבה יותר טובים. היית רוצה לעבור לעיר אחרת במקום פתח תקווה? אני עובר? אתה עובר? אתה הולך לגור? כן. ולמה אתה עוזב? כי אני לא אוהב את העיר. למה? לא אוהב את העיר כעיר, לא את העיר פתח תקווה, לגור בעיר. אני רוצה לגור במושב. במושב? ואתה חושב ששם אתה תרגיש יותר טוב? בטוח. כן? אם לא תרגיש טוב, אתה מבטיח לחזור לפתח תקווה? לא. למה? כי אני לא אוהב את העיר הזאת. למה? לא יודע. עיר שלא ירוקה מספיק, לא מושפעת מספיק. מה נעניין? מספיק ירוקה, לא מספיק מושפעת. יש ערים הרבה יותר יפות והרבה יותר מושפעות. אתה עברת לפה? אתה עברת לפה? אני עברתי לפה לפני 10 שנים. לפני 10 שנים? עברת לפני פה? היית לפני דירה פה? לפני שגרתי פה, גרתי בערים. איפה? בערים אחרות. אוקיי. למה גרת דווקא כאן באזור של כביש? למה מה? באזור של כביש. ככה הסתדר לנו. לא היית רוצה לשנות משהו? וככה יצא. ואתה עוזב עכשיו? ואתה עובר עכשיו למושב? איפה זה המושב? באיזה עיר? המושב לא נמצא בעיר, המושב הוא מושב. המושב לא יכול לשתות. טוב, שיהיה לך בהצלחה והם נעים. היא נפלאה, ברמות יפים. אני מאוד אוהב את פתח תקווה. טוב. זאת העירייה פתח תקווה. ילדים שפעם היו לומדים פה בבית הספר, עכשיו מה אחר. אבל בכל מקרה, השכונה מדהימה, האנשים טובים, אני נהנית בעדה פה. אני חושבת שעיריית פתח תקווה עירייה נהדרת. כל בעיה שהייתה לי הלכתי ופתרו לי את הבעיה בלימוד, בנועם. ראש העיר מצוין, אין כמו חיון, נאמבר 1. והשכונה פה שכונה נהדרת, ילדים טובים. אני גרה פה 20 שנה ואני נהנית כל יום. לחניה, ראש עיר מצוין, אנשים טובים בפתח תקווה. זהו.